שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני כלאיים. אדם יש לו גינה, רוצה ליטע בה אילנות פרי, כל מיני פירות. רוצה ליטע עץ תאנה, שזיפים, ענבים, כל מיני אילנות פרי. והוא מסופק מה המרחק שצריך להיות בין אחד לשני. אני אתן את הכלל והלכה למעשה. רבותינו דרשו בפסוק של כלאיים, באותו פסוק מוזכר גם כלאיים של בהמה, גם כלאיים שיש בקרקע, דהיינו באילנות, ורבותינו דרשו סמיכות. כמו שכלאיים בבהמה זה רק אם הוא מרביע מין על שאינו מינו, ממש חיבור פיזי בבהמה, אף באילנות מדאורייתא, רק אם הוא מרכיב אילן באילן. מה זה הרכבה? יש הרכבה ויש הברכה. לוקח ממש אילן, מחבר אותו בשני ביחד. זה כלאיים מן התורה. מדרבנן, יש כל מיני סוגי כלאיים, בירקות, בקטניות וכו'. אבל באילנות הלכה למעשה, אין שום מרחק בין אילן לאילן. אפשר שיהיו סמוכים זה לזה ואין שום בעיה. גם מדרבנן. רק שלא יחבר אותם יחד. זה נקרא הרכבה או הברכה. שהוא מוציא חור מפה, מעביר אותו מצד השני, ואז הוא מתחבר איתו. זה כלאיים באילנות. אבל אם כל אילן לבד, אפילו שהם קרובים מאוד, לא צריך מרחק מסוים, ואין בזה איסור כלאיים.